אצלנו, נו, די, בסוף אלעד לא להשתולל כי בסוף יחתכו לו את האוזן. חנה זה בסדר, תעשי את זה, תלדי היום. אפשר בבקשה מצווה. הכל בגלל הבת שלה. נכון, אני לא רוצה לשאת, אה? איפה רז? עוד משהו. תראי את רז, היא יושב להם. עכשיו יש לי שערות ג'ינג'יות ברגליים. הנה, בא לך אורח. אני ג'ינג'י בבטן. רגע. הוא מבסוט, הוא ראה שאנחנו יושבים שם עם הרגליים על השולחן. קרן, הוא ראה שיושבים שם עם רגליים על השולחן, תראה איך הוא התיישב עם רגליים על השולחן. סחטיין עליו. חנג'י. חנג'. תראי כמה שערות. זה מוריד הכל. זה כמו מימונה במירון עכשיו, הילד בן 3, גוזרים לו את השיער. חלקה. חנה, מלכה, תוציאי חיבוד, מלכה. תוציאי חיבוד. קאט. הנה אבדון טאץ'. תעדים את הבטן. זה, אדון. חן, עיניו, אל אתה יכול לעשות לו... מה? סמיך. זה יורד. וואלכ, התקלחתי לפני כמה דקות, עכשיו אני אין אתקלח דבר, שוב. ניתן